הנושא שאנחנו נדבר עליו זה בעצם דיאטות צמחיות והקשר שלהם לסוכרת. אנחנו נדבר על כמה דברים, קודם כל נגדיר בקצרה מה זה בעצם דיאטה צמחית, רק כדי להבין. נדבר על דיאטה צמחית ומניעת סוכרת, טיפול בסוכרת, אנחנו מדברים כמובן על סוכרת סוג 2, והמנגנונים המשוערים. אז נתחיל בסוג הדיאטה הצמחית. בעצם כשאנחנו מדברים על דיאטות צמחיות זה איזשהו ספקטרום מאוד רחב שהוא משתנה בהתאם לבחירה האישית של האדם. כשאנחנו מסתכלים על אדם אומניבור בתור נקודת השוואה, אדם אומניבור זה אדם אוכל קול, שהוא צורך בשר, עוף, דגים, ביצים, מוצרי חלב ודבש. אדם שהוא לקטו-אובו-וג'יטריאן זה בעצם הצמחוני, שהוא צורך, הוא נמנע מבשר, עוף ודגים, אבל הוא כן צורך מוצרים מן החי, שזה לדוגמה מוצרי חלב, ביצים ודבש. הלקטו-וג'יטריאן הוא בעצם צמחוני שנמנע מביצים, האובו-וג'יטריאן זה צמחוני שנמנע ממוצרי חלב, הוויגן או טוטל-וג'יטריאן זה שתי הגדרות שלפעמים אתם תראו במאמרים, זה בעצם הטבעוני שנמנע לחלוטין ממוצרים מן החי, כולל מוצרי חלב, ביצים, דבש, וגם הרבה פעמים גם שוב, זה גם עניין של אורח חיים, כמו שימוש באור, פרווה, דברים שנוסו על בעלי חיים וכדומה. וגם יש את הפלקסיטריאן או סמי-וג'יטריאן, זה אלה שהם רוב הזמן לא צורכים, הצמחונים, שרוב הזמן הם לא צורכים מוצרים מן החי, בעיקר בשרים, אבל הם כן צורכים אותם מדי פעם. ואפשר לראות גם כאן כל מיני תתי סוגים, כמו הפסקיטריאן, של בעצם אותם צמחונים שצורכים דגים, או הפולוטריאנס, שזה אנשים שלא צורכים בשר, אבל צורכים עוף, סוג של היפה והחנון, זה לא עוף, זה עוף, זה ציפור, זה לא פרה, זה פחות או יותר אותו הדבר. וגם בתוך זה אז יש לנו כל מיני תת-סוגים כמו הרופוד שבעצם אוכלים בעיקר מזונה, פרוטריאנים שאוכלים בעיקר פירות וכדומה. אז אנחנו מבינים שזה איזשהו ספקטרום רחב, וזה לא מספיק להגיד אני אוכל תזונה צמחית או לא, אנחנו צריכים קצת להיכנס יותר לעומק. אז בשנת 2009, ואני מניחה שרובכם מכירים את זה, ב-2009 פרסם ה-ADA, ארגון הדיאטנים האמריקאי, שהוא כבר שינה את שמו מאז, נייר עמדה בנושא של דיאטות צמחיות, והם בעצם מצהירים שם שדיאטות צמחיות יכולות להיות בעלות תועלת בריאותית גם במניעה וגם בטיפול של מחלות מסוימות. ובמחלות שהם בעצם מציינים, הם מדברים על מחלות לב וכלי דם, יתר לחץ דם, וגם השמנת יתר וגם סוכרת. ועליה אנחנו בעצם נתמקד. אז נתחיל במניעה. אז קודם כל מבחינת שכיחות הסוכרת בארצות הברית, בקרב צמחונים השכיחות היא נמוכה יותר בהשוואה לאנשים שהם לא צמחונים. בשני מחקרי קוהורט גדולים על אוכלוסיית האדוונטיסטים, אם אתם לא מכירים את הקהילה הזו, קהילת האדוונטיסטים זה קהילה נוצרית שממוקמת בארצות הברית ובקנדה, ועושים עליהם הרבה מחקרים בתחום התזונה. הם קהילה שיש להם כל מיני אמונות ייחודיות, בין השאר גם כל מיני התייחסויות ייחודיות לאורח חיים, תזונה נכונה, אורח חיים פעיל. חלק ניכר מהם הם גם צמחונים, אבל ממש לא כולם. אגב, כדאי סתם כאנקדוטה לדעת שהם מאלה שבעצם יצרו את כל הגל של דגני הבוקר, קלוג היה אחד מהאדוונטיסטים. ובעצם נחקרים כ-97,000 אדוונטיסטים ועושים ביניהם כל מיני השוואות. אז בשני מחקרי קוהורט גדולים אתם יכולים לראות כ-26,000 איש וכ-61,000 איש, שאנחנו ניכנס לשני עוד רגע. שכיחות הסוכרת בקרב אנשים שהיו אוכלי קול בהשוואה לאנשים שהיו צמחונים או טבעונים הייתה פי 1.6 עד פי 2 יותר. כאשר כמובן שחלק מההבדל מיוחס ל-BMI יותר נמוך, ראינו מקודם ששיעורי ההשמנה הם נמוכים יותר בקרב צמחונים וטבעונים, אבל לא לחלוטין. זאת אומרת, גם כשתקננו למשקל ול-BMI, עדיין ראו הבדלים מובהקים. אז באמת זה המחקר שאני רוצה להציג לכם, זה מחקר משנת 2009 על אוכלוסיית האדוונטיסטים, אותם 61,000 איש, ואנחנו יכולים לראות שבעצם ככל, זה מסודר מצריכה של אוכל קול, סמי-וג'יטריאן, פסקי-וג'יטריאן, צמחונים והטבעונים. אנחנו יכולים לראות שככל שהצריכה הייתה גבוהה יותר של מזון מן החי, בעצם כך השכיחות של סוכרת הייתה גבוהה יותר, באנשים שהם אוכלי קול היא הייתה 7.6 ובטבעונים היא הייתה 2.9.
כאשר בדקו את ה-odds ratio, בעצם אפשר להגיד סיכון יחסי, והשתמשו באוכלי קול כרפרנס, אז אפשר לראות גם כאן שככל שהצריכה הייתה נמוכה יותר במזון מן החי, ה-odds ratio היה יותר נמוך. כאן הם תקננו לכל מיני גורמים של אורח חיים, כמו עישון, פעילות גופנית, גיל, מין, אבל הם לא תקננו למשקל. כשאנחנו מסתכלים על ה-BMI, כשאנחנו מסתכלים על ה-BMI אנחנו יכולים לראות שגם פה, ככל שהצריכה של מזון מן החי הייתה יותר נמוכה, בעצם ה-BMI היה יותר נמוך, וכאשר הוסיפו את ה-BMI למודל התקנון, אנחנו רואים שחלה איזושהי ירידה בגודל של ה-odds ratio, אבל, בהבדלים ביניהם, אבל עדיין ההבדל נשמר והוא מובהק סטטיסטית. תוצאות דומות נמצאו במחקר האחיות על כ-70,000 נשים, מעקב של 14 שנים. גם כאן בעצם ראו שכשישבו בין טבעונים לבין אנשים שהם אוכלי קול, אנחנו מקבלים אחוזים ממש דומים למה שראינו מקודם במחקר האדוונטיסטים, והסיכון היחסי לאנשים שהיו בעצם צרכני אוכלי קול היה פי 1.5. אז מה לגבי טיפול? זה בעצם מתוך נייר העמדה של ה-ADA, שזה ארגון הסוכרת האמריקאי, ובו הם בעצם מציינים בין כמה סוגים של דיאטות שיכולות להועיל בטיפול בסוכרת, הם מציינים את הדיאטה הצמחית כדיאטה שיכולה להיות יעילה. ובשנת 2006 ניל ברנרד ושוט הם בעצם עשו איזשהו מחקר קליני שהשווה בין דיאטה טבעונית דלת שומן לבין הדיאטה הסטנדרטית של ה-ADA, שהיא דיאטה שהיא בעצם סוג של דיאטה גם דלת שומן, אבל שמכילה גם מזונות מן החי. ואנחנו יכולים לראות, זה היה 99 איש, וחילקו אותם לשתי קבוצות. קבוצה אחת קיבלה את הדיאטה הטבעונית, הקבוצה השנייה את הדיאטה של ה-ADA. אז קודם כל אפשר לראות שבשתי הקבוצות היה שיפור גם במשקל וגם ב-A1C, זאת אומרת באיזון הסוכרת. אבל בקבוצה הטבעונית אנחנו רואים שהשיפור היה יותר גדול, קצת יותר מפי 2 ירידה במשקל. אנחנו יכולים לראות שמבחינת ה-A1C זה גם כמעט פי 2 יותר ירידה. אפשר גם לראות שיותר אנשים בקבוצה של התזונה הטבעונית הפחיתו את נטילת התרופות שלהם, תרופות לסוכרת, וכאשר השוו את ה-A1C רק של אנשים שלא הפסיקו את השימוש בתרופות לסוכרת, אז אנחנו רואים שההבדל היה אפילו עוד יותר משמעותי, וגם היה שיפור ב-LDL, שהוא היה יותר גדול בקבוצה של הטבעונות. זה היה במעקב של 22 שבועות, במעקב של 74 שבועות עדיין נשמר הבדל מובהק בין הקבוצות. אנחנו יכולים לראות שכמובן הייתה איזושהי התמתנות בהבדלים של ה-A1C, כמו שאנחנו רגילים לראות בהרבה דיאטות. השאלה שעולה היא כמובן מה מידת ההצמדות לדיאטה. זאת אומרת, אם אני לוקחת אדם עכשיו שהוא אדם שהוא אוכל קול ואומרת לו בוא תנסה דיאטה טבעונית לאיזון הסוכר שלך, עד כמה הוא יצליח באמת לעמוד בזה? אז הם בדקו את זה במחקר נפרד, זאת אומרת על אותם אנשים אבל, ומה שהם בעצם ראו זה שהאנשים דיווחו שבהתחלה היה להם קצת קשה שינוי, זאת אומרת פתאום להכיר מזונות חדשים ולשנות אורחות חיים והתנהלות, אבל בסופו של דבר הם דיווחו שדווקא היה להם די קל להיצמד לדיאטה, כי חשוב לי לציין, הדיאטה הטבעונית היא לא הייתה מוגבלת קלוריות, זאת הייתה בעצם דיאטה של עד ליביטום, הם יכלו לאכול כמה שרוצים, בעצם הלכו אותם, אבל איזה מזונות כן לאכול, ומהבחינה הזו שהיה להם יותר חופש, הם הרגישו שהם דווקא כן מצליחים להיצמד לזה ללא בעיה. אז מה המנגנונים? ראינו בעצם שיש מחקרים שמצביעים על קשר לסיכון מופחת, ראינו שיש מחקרים שמראים שיש בעצם שיפור באיזון וירידה במשקל. אז מה המנגנונים שבהם זה יכול לעזור? נתחיל בגורמים ממזון מן החי שיכולים להשפיע לרעה. אז קודם כל חלבון מן החי, במחקר מתוך האפיק סטאדי על כ-40,000 משתתפים, בעצם מצאו שהסיכון לסוכרת היה גבוה יותר באנשים שצרכו יותר חלבון, ובעיקר יותר חלבון מן החי, לא מצאו קשר לחלבון מהצומח, וגם כאשר תקננו לכל מיני גורמים, עדיין המובהקות נשמרה. ומה שחשוב כאן לציין, שכאן בעצם הם בדקו ספציפית את החלבון, חשוב לנו לדעת גם מה הפקאג' של החלבון, זאת אומרת, עם מה החלבון הזה מגיע במזון. לדוגמה,
זה הנושא של שומן רווי. אז יש מספר מחקרים שמראים שבעצם שומן רווי הוא קשור לרגישות נמוכה יותר לאינסולין. במחקר על 162 אנשים בריאים, הרגישות לאינסולין ירדה בכ10% לאחר צריכה של דיאטה עשירה בשומן רווי במשך 3 חודשים. וההפחתה של צריכה של שומן רווי היא מדווחת בספרות כבעצם משפרת רגישות לאינסולין. ובדיאטה הצמחית, אז בדרך כלל הצריכה של השומן הרווי היא יחסית נמוכה. לכן זה יכול להיות אלמנט נוסף. גם צריכת השומן הכוללת, שוב, כשאנחנו מסתכלים על low fat vegan diet, אז בעצם גם יכולה להשפיע. לפי מחקרים, דיאטות עתירות שומן הן בעצם גורמות לבקרה שלילית על גנים שקשורים בפוספורילציה אוקסידטיבית במיטוכונדריה, מה שגורם בעצם להצטברות של שומן בתוך תאי השריר. אתם יכולים לראות, זה אומנם לא שריר שלנו, אבל אנחנו יכולים לראות פה איך זה נראה בתוך שריר שומן תוך תאי, ורמות גבוהות של שומן בתוך התאים של השריר הן בעצם קשורות לרגישות נמוכה יותר לאינסולין. במחקר שבדק והשווה בין 21 טבעונים ל-25 אומניבורים, נמצא שבטבעונים היה 31% פחות שומן תוך תאי בתאי השריר. זה היה אגב בהדמיה, לא עשו לאף אחד ביופסיה או משהו מפחיד כזה. ובעצם ייתכן שההפחתה של צריכת השומן כחלק מהדיאטה הטבעונית היא בעצם גם קשורה לסיכון מופחת. דבר נוסף שבעצם כמובן נמנעים ממנו בדיאטות צמחיות באשר הן זה בעצם בשר אדום. במחקר על כ-70,000 נשים נמצא שהסיכון היחסי לסוכרת על כל הגדלה של מנה יומית בצריכה של בשר, אז הייתה הגדלה כמובן בסיכון לסוכרת. אנחנו רואים לבשר אדום בכלל פי 1.26, ואנחנו רואים כאן את המנה, זה 85 גרם תוספת. בבייקון, תוספת של 28 גרם, זה פי 1.7. לנקניקיות, שזה תוספת של נקניקייה אחת, ושוב, אנחנו צריכים לקחת בחשבון שנכון, לא כל בן אדם אוכל כל יום נקניקייה, אבל בדרך כלל לא אוכלים נקניקייה אחת בארוחה, אלא אוכלים 2-3 לפחות, אז זה פי 1.5. ובכלל בשרים מעובדים, שזו התוספת של 45 גרם, זה פי 1.4. אנחנו רואים תוצאות דומות במחקר שבעצם איחד גם את מחקר הרופאים, את מחקר האחיות, זה שני מחקרי האחיות נפרדים, ואנחנו יכולים לראות שזה בעצם לקחו כאן אוכלוסייה מאוד גדולה, והממצאים הם דומים. וכאן גם אותו דבר ממטה-אנליזה שבדקה את הנושא הזה, אנחנו רואים שכל הזמן אנחנו מקבלים פחות או יותר את אותם מספרים, פי 1.2 עד פי 1.5. מה בבשר אדום יכול להשפיע? קודם כל, אם אנחנו מדברים על בשרים מעובדים, אז הניטריטים והניטרטים הם נמצאו במחקרי מעבדה כגורמים לטוקסיות לתאי בטא בלבלב, הם במודלים של בעלי חיים הם קשורים לסיכון מוגבר לסוכרת, ונמצא גם שיש רמות גבוהות יותר של ניטרטים בדם של אנשים שיש להם בעצם רגישות נמוכה לאינסולין. יש לנו את כל ה-AGES וה-ALAS, שהם בעצם חומרים שנוצרים בחשיפה של בשרים לטמפרטורות גבוהות ונמצאים שם בכמויות גבוהות, וגם יכולים להשפיע בעצם על רגישות לאינסולין. BMI והשמנה בטנית שנמצאו במחקרים כקשורים לצריכה של בשר אדום, גם מרקרים של דלקת שנמצאו קשורים לכך, וגם ברזל מסוג הם, שהוא ברזל שנמצא בבשר. אנחנו יכולים לראות כאן, כאשר אנחנו מסתכלים על חמישונים של צריכת ברזל מסוג הם, כיצד, גם ממחקר האחיות וגם ממחקר נשות איווה, שבעצם ככל שצריכת הבשר האדום הייתה גבוהה יותר, ככה סיכון לסוכרת היה גבוה יותר, בערך פי 1.3 באחוזון הגבוה, בחמישון הגבוה, ולא מצאו אגב במחקרים האלה קשר בין סוכרת לבין צריכה של ברזל תוספים, ברזל כללי וברזל מסוג נון-הם. כאן אנחנו יכולים לראות מצד ימין השוואה, זה מטה-אנליזה שבעצם בדקה את הקשר לברזל הם. אנחנו רואים כאן השוואה בין אחוזון גבוה לאחוזון הכי נמוך של צריכת ברזל הם. הרלטיב ריסק היה פי 1.33 לאחוזון הגבוה. כאשר ניסו לעשות איזשהו דוס ריספונס, לבדוק את המינון תגובה, אנחנו רואים שעל כל עלייה של 1 מיליגרם צריכה של ברזל מסוג הם, הייתה עלייה של פי 1.16 בסיכון לסוכרת.
וגם ברמות הפריטין אגב, אנחנו יכולים לראות שבעצם כאשר רמות הפריטין היו גבוהות יותר, בהשוואה באחוזון העליון לתחתון, היה בעצם סיכון מוגבר פי 1.7. אז כן נמצאה בעצם גם איזושהי קורלציה בין רמות הפריטין בדם לבין הסיכון לסוכרת סוג 2. איך בעצם ברזל הם יכול להשפיע? קודם כל אין לנו שום מנגנונים להפרשה של עודפי ברזל, אז בגלל שהברזל הם הוא מאוד לא רגיש לשום מעכבי ספיגה, הוא נספג נורא טוב, ולכן יכול להיווצר מצב של עודף בדיאטה מערבית עשירה בבשר, והעודף ברזל הם הזה, הרי אנחנו יודעים שברזל הוא בעצם גורם פרו-אוקסידטיבי, הוא מחמצן חזק, הוא יכול ליצור רדיקלים חופשיים שמשפיעים בעצם על קליטה של גלוקוזה מתווכת על ידי אינסולין בתאי שריר ובאדיפוציטים, בתאי שומן. תוצאה מזה כמובן יכול לגרום לעלייה בסוכרת. אנחנו רואים גם השפעה על הכבד, גם בפינוי של אינסולין וגם ברגישות אליו, וגם בלבלב. אותם רדיקלים חופשיים יכולים בעצם לפגוע בתאי בטא, ולגרום בעצם לירידה בתפקוד שלהם וירידה בהפרשה של האינסולין. כמובן שגם ההשפעה על איברים כמו כבד, שריר ותאי שומן יכולה להשפיע בסופו של דבר על אפופטוזיס של תאי בטא, בגלל שהלבלב מתאמץ יותר כשהרגישות לאינסולין יורדת. אז איזה גורמים מגינים יש לנו? דיברנו על מה מוציאים, השאלה מה מוסיפים. אז בעצם אנחנו יודעים שצריכה של ירקות, דגנים מלאים וקטניות ואגוזים, שזה בעצם חלק מהדיאטה הצמחית, הם קשורים לסיכון מופחת לסוכרת. אנחנו ככה נעבור נקודה. זו מטה-אנליזה שבדקה צריכה של ירקות. אנחנו רואים שבעצם פה הם מצאו ספציפית על צריכה של ירקות עליים, שהיא הייתה קשורה לסיכון מופחת בכ-14% באנשים שצרכו יותר ירקות עליים. כאן אפשר לראות מתוך האפיק נורפולק גם שבעצם ככל שאחוז הצריכה של ירקות היה גבוה יותר, אז הסיכון היה מופחת, וגם בקבוצה כששילבו ירקות ופירות, צריכה של ירקות ופירות הם ראו גם סיכון מופחת, בפירות לבד לא ראו את האפקט הזה, שאולי זה לא מאוד מפתיע בגלל תכולת הסוכר. וגם למגוון יש משמעות, וזו נקודה מאוד מאוד חשובה ומעניינת. כי אנחנו יכולים לראות שככל שצרכו יותר מגוון של ירקות ושל פירות, אז גם ראו סיכון מופחת. וזה גם משהו שוב שאנחנו מנסים לעודד גם את האנשים שמגיעים אלינו, לצרוך מגוון של ירקות ופירות ולא להתמקד רק על העגבניה מלפפון חסה שלהם, כדי לקבל בעצם יותר גם פיתוכימיקלים וגם בעצם אפקט יותר מגן. מבחינת קטניות, אז כאן זה מחקר לדוגמה על נשים סיניות, שהוא ראה שבעצם הסיכון לסוכרת סוג 2 היה נמוך ב-38% וב-47% יותר בצריכה גבוהה של קטניות ושל סויה בהתאמה. לגבי דגנים מלאים, אז גם מבחינת מחקרים תצפיתיים, אז באמת ראו שאנשים שצורכים יותר דגנים מלאים, הסיכון לסוכרת הוא יותר נמוך, וגם אנחנו שוב יודעים שגם זה, גם הקטניות שאמרנו קודם וגם הדגנים מלאים, זה חלק ממה שכולנו ממליצים כאיזושהי אסטרטגיה לאיזון סוכר, גם במטופלים הסוכרתיים שמגיעים אלינו, ולכן זה גם אלמנט חשוב. כמובן שסיבים תזונתיים שנמצאים מן הסתם באופן טבעי ובלתי נמנע בדיאטה צמחית בכמות יותר גבוהה, הם עוזרים לאזן סוכר, בעיקר הסיבים המסיסים. מגנזיום, שזה לא כולם יודעים, אז זה ככה נקודה גם מעניינת, כי כן יש צריכה יותר גבוהה של מגנזיום בדיאטה צמחית, שהוא מזון מהצומח בעיקר, ובאמת האנליזה של 13 מחקרים פרוספקטיביים, אז נמצא בעצם קשר הפוך מובהק בין, אני כבר מסיימת, בין צריכה של מגנזיום לבין סיכון לסוכרת סוג 2. אנחנו יכולים לראות שגם רמות נמוכות של מגנזיום בסרום, שזה שוב, זה משהו קצת יותר קיצוני, כי בהרבה מקרים יהיה חוסר לפני שאנחנו נראה רמות נמוכות בסרום, וצריכה נמוכה בעצם היה קשר לסיכון מוגבר לסוכרת סוג 2. לכן זה יכול להיות איזשהו גם גורם מנבא. המנגנון המשוער, שבעצם מחסור במגנזיום ברמה התאית, בעצם גורם לפגיעה בפעילות של טירוזין קינז, ולכן זה בעצם פוגע בסיגנלינג של אינסולין בתא, וגורם לירידה ברגישות לאינסולין, וכתוצאה מזה לסוכרת בסופו של דבר. זה מחקר ששלחה לי אגר היקרה.
לגבי הנושא של מאזן חומצה בסיס, אני לא אכנס לזה כי זה נושא ענק, אבל בגדול, כאשר אנחנו מסתכלים על מאזן החומצה בסיס בגוף, אז לפי מחקרים, מזונות מן החי בדגש על בשרים וגבינות קשות, הם מגבירים את החומציות בגוף, לעומת זאת מזונות מן הצומח בדגש על ירקות ופירות, הם מורידים את החומציות בגוף, וזה מוערך על ידי מדד שקוראים לו פרל, ואנחנו יכולים לראות שבעצם נמצא שכאשר משווים אנשים שהצריכה התזונתית שלהם היא כאילו יותר חומצית בהשוואה לאלה שהיא יותר בסיסית, אז היה להם סיכון, לאלה שעם התזונה יותר חומצית, שזה אומר יותר מזונות מן החי, היה סיכון של פי 1.5 יותר גבוה לחלות בסוכרת סוג 2. לסיכום. אז בעצם ראינו שהתזונה הצמחית היא גם קשורה לסיכון מופחת וגם יכולה לעזור באיזון, היא קשורה לשיפור במשקל, ב-BMI, וגם תורמת הרבה רכיבים תזונתיים שיכולים לעזור ולשפר גם רגישות לאינסולין וגם באיזון, ומצד שני גורעת רכיבים שנמצאו כקשורים לסיכון מוגבר. וגם אני לא הצגתי את זה, אבל היא גם קשורה לשיפור בכל מיני קומורבידיות של כל מיני מחלות נלוות, כמו מחלות כליה והיפרליפידמיה, שבעצם הם קשורים לסיכון מופחת של אותם דברים. אז מה זה המזונות שאנחנו מדברים עליהם? הייתי חייבת כמה תמונות יפות לסיכום. מצגת ראשונה שלי בלי דברים מפחידים. אז יש לנו את הקטניות כמובן, כולל מוצרי סויה, דגנים מלאים, ירקות במגוון צבעים, שמנים צמחיים וגוזים ופירות כמובן. תודה רבה.